היי, יאיר. לפני שאנחנו מתחילים בטיפול, יש לי משהו חשוב להגיד לך. היום אנחנו בטיפול הרביעי. בטיפול הראשון הגעת אליי בגלל בעיה X. היום, אחרי התהליך שעברנו, הבעיה נפתרה. אתה במצב Y. עכשיו אני שואל אותך את השאלה. האם אתה רוצה להמשיך ולכבוש עוד פסגות, או להפסיק כאן? התשובה של יאיר הייתה, כן, אני רוצה להמשיך לכבוש עוד פסגות. זו הייתה אחת השיחות שלי עם אחד המטופלים שלי לפני כמה שבועות. מה שאני מבין מתוך המטופלים שהיו אצלי, שאחד המנבאים הגדולים להצלחה של המטופלים ולפתור את חוסר האיזונים שלהם הוא התמדה שלהם, המסירות לטיפול, מסירות לתהליך ולקיחת אחריות על עצמם. ככל שהם יותר מסורים לתהליך, ככה חוסרי האיזונים שלהם, הבעיות שלהם נפתרות הרבה יותר מהר. רוצים גם אתם לעבור תהליך ולשים סוף לבעיות שלכם, לחוסר האיזונים שלכם? מוזמנים אליי לקליניקה. יאללה, שיהיה לילה טוב.